קונים נכון, אוכלים נכון. עמותת ליטי ועמותת אורנשטיין פותחים ביחד בפרויקט משותף. המטרה שלנו בעצם להקנות הרגלים חדשים למשפחות שאנחנו מלווים. המפגש הראשון של המשפחות הוא עם יועץ כלכלי, שיסתובב איתם שעה שלמה בסופר, יעבור איתם בין המדפים וייתן להם טיפים לצרכנות נבונה. שום ללא מאמץ. המחיר של שום ללא מאמץ הוא 5.24 שקל. בואי נלך ונסתכל מה זה שום עם מאמץ. כשאנחנו משווים את המחירים, אז גילינו שלא בהכרח אריזת הענק של ה-9 היא הייתה הכי זולה. ישראל תרם לי להבין שכל אגורה וכל שקל זה ממש חשוב. שאנחנו כאילו קונים לפעמים, אנחנו שמים לב, ה-90 האגורות, ה-70 האגורות, זה מתאסף וזה מתאסף. כשאתה בא לעשות קניות, פתאום אתה רואה מחיר כזה, וואו, איך יצא לי דבר כזה? כי בסופו של יום, כמו שקרן אמרה, להביא עוד 200-300 שקל על אבא משכורת, זה לא משימה כל כך פשוטה. אבל יכול להיות שאם היא תאמץ חלק מהרעיונות שאמרתי לה, אז הנה היא עלתה לעצמה את המשכורת, היא הבוסית של החיים שלה.